זה סרט שנקרא דמעות של גמל. עכשיו, סרט בכלל, סרט טבע, סרט תיעודי, ואני משתמש בזה בנושא של טראומה. זה ממש תורם לאנשים. שוב, אני לא הייתי יכול להעביר את זה בצורה אחרת, ולפעמים אפילו אני לא מראה את הסרט, אני רק מספר את מה קורה שם, ואנשים, מה זה, מתרגשים ובוכים רק רק מזה שאני מספר את זה, וכשרואים את זה, אז בכלל, וזה ממש נותן להם כיוון, זה קבוצות הדרכה, זה ממש הדרכה הכי טובה שיכולה להיות מבחינתי.